לך כובע על הראש? אתה שומע את הגשם? טל, תשים ידיים על הראש. יופי, כפיים, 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 כפיים. יופי, חכם שלי. איפה נונה? אתה רוצה לקרוא לנונה? נונה. הנה נונה. טל, אתה רוצה לשתות? מים. מים? איך נונה נובחת? ואיך שולץ מיילל? מים. נכון. ואיזה רעש עושה אופנוע? נכון, חמוד שלי חכם. יורד גשם, נכון? יורד גשם ואמא שלך עושה שטויות?